אז בוגרים יקרים שלי, אני לא מאמין שזו הפעם האחרונה שאני מדבר וחופר לכם. היום בבוקר נכנסה ילדה מהשכבה למשרד שלי, הביאה לי תמונה שלנו מלאה במשפטי השראה, וציטטה משפט שרשמתי לכם בתחילת הגדנה, והודתה לי על הזכות להיות בבית ספר שלנו. הסתכלתי אחרי ציטה לשמיים בדמעות והודיתי לאל. אני מודה כל יום על הזכות שיש לי להיות במקום הזה, ותודה על הזכות להיות מחנך ומנהל שלכם בשלוש שנים האחרונות. אנחנו בשנה מטורפת, כואבת, ואני כותב את הדברים בזמן שעדיין יש מלחמה בעזה ובצפון. אני מתפלל שכל חיילינו יחזרו בשלום הביתה, שכל פצועינו יחלימו, והלוואי שחטופינו ישובו אלינו. אני יודע שגם אתם נושאים איתכם כאב מאז 7 לאוקטובר. ועם זאת, אני הבנתי כמה דברים בזכות מה שקרה לנו, וזה שיעור חשוב לחיים. שיעור חשוב לחיים, לבחור ללמוד גם מהדבר הנורא ביותר שקורה לנו. כמה לא מובן הבית שיש לנו פה בארץ ישראל. אין לנו ארץ אחרת. צריך להודות כל יום על עובדת היותנו בחיים, לקדש את כוחו של הרגע הזה. בטקס חלוקת תעודות הבגרות האחרון של המחזור שסיים בשנה שעברה, סיפרו לי מספר ילדים בוגרים שעכשיו חיילים על החוויות שלהם מתוך עזה. אותם ילדים שרדפנו אחריהם לבגרות, שלפעמים כעסנו, נזפנו, כמו שהורים ומחנכים צריכים לעשות, עכשיו נושאים עליהם את נטל ביטחון המדינה שלנו. שכבת י"ב, מחזור ע"ג, המחזור ה-73 של בית ספרנו. אהבתי לראותכם כל בוקר, לומר לכם בוקר טוב, ודרך זה לנסות לראות את העיניים שלכם, בדרכן להבין איך אתם. אתם מחזור שאזכור כמחזור של ילדים חמודים וראויים, מכבדים ואוהבים. אני שמח שהצלחנו להוציא אתכם לכל הטיולים, נראה לי שאתם השכבה היחידה בארץ שיצא לכל הטיולים השנתיים וגם לגדנה. אני מקווה שתהיו גם המחזור שישבור את שיא הזכאות לבגרות של בית הספר בכל הזמנים. שאפו, כפיים. עברתם פה 3 שנים שכולי תקווה שהפכו אתכם לאנשים טובים יותר, אזרחים שאני מקווה שיהיו רואים למדינתנו, מדינת ישראל, וששללו עבור רובכם את הדרך להצלחה בחיים. הגעתם לסיום י"ב מכאן, אבל הכל כבר תלוי בכם. קחו אחריות על חייכם ולא משנה מה תעשו. עשו זאת בנחישות ובתשוקה, מתוך רצון תמידי להיות הכי טובים במה שאתם עושים. בוגרים יקרים, אתם פורסים כנפיים גם מבית הספר וגם מהבית, לרוב לצבא, ותרמו לצבא כל אחד על פי כישוריו כמה שניתן, כי אין לנו ארץ אחרת. למסע החיים שמתחיל באמת עכשיו, קחו איתכם את הדברים הבאים. לא משנה מה יקרה, לעולם אל תתייאשו. כאב המשמעת פחות מכאב החרטה. החיים עבור רובנו אינם קלים, וחיים קלים לרוב לא מובילים לשום מקום. אני מאחל לכם חיים יפים, אך לרוב זה יעשה על ידי עבודה קשה. פתחו משמעת עצמית חזקה, חילמו חלומות וישארו ערים כדי להגשים אותם. עובדות לא ניתן לשנות, גישה כן. אתם אחראים לעתידכם, במחשבותכם ובמעשיכם אתם יוצרים עתיד. אל תטילו את האחריות לכך על אף אחד אחר מלבדכם. חושו את הכוח הגלום ביכולתכם לעצב את עתידכם. אמנם בסרטונים פה, בחסות אושרי שער, הבימאי האלוף שלנו, וזה הזמן לתת כפיים. אמרתי לשאול, נציג רשת עמל, על הגאונות, כי אמרתי לניר, תקשיב, למה שמרתם רק 2 שורות? הוא אמר לי מה לעשות, רוב השכבה על הבמה, וגם אתם הורים, לא כמו בשנים עברו שהיו כמה שחקנים, זכיתם לראות כמעט את כל הילדים מופיעים והופכים להיות כוכבים של המסיבה הזאת, של מסיבת הסיום, ותודה על זה אושרי. אז אומנם בסרטונים שפטתי אותם, אבל כעת אני רוצה להודות לאנשים שנשאו את עיקר נטל גדילתכם והצלחתכם פה בבית הספר. ראשית, תודה כללית ואישית ממני להדס ממרוד, יושבת ראש ועד ההורים שלנו, על שיתוף הפעולה ועל התפקוד שלה למרות הכל, ומעל במה זו ובשם כולם אני אאחל לך בריאות שלמה, נשמה, אמן, אמן ואמן. תודה לעובדי המינהל המדהימים שלנו שעשו הכל כדי להעניק לכם סביבת לימודית ראויה. תודה לכלל המורים המקצועיים שעמלו קשות ולא ויתרו לכם ועליכם והביאו אתכם להצלחה. תודה רבה לריקי, הקב"סית שלנו, שעבדה קשה בשביל שכולם יגיעו לגמר. תודה לסגני מתניה פרר על חינוך כיתה י"ב 1. תודה למוסקוביץ' על חינוך כיתה י"ב 2. למירי היועצת ולירמה, האמא של הכיתה הזאת, הסייעת המדהימה שלנו. תודה לקרין משה על חינוך י"ב 3. והילדי הנשמה שהצטרפה בשביל שכולם יהיו זכאים. תודה לסגנתי ציפי ישנו על חינוך י"ב 4. תודה לסטפני ורונית חסון וכל עמותת פסגות על הסיוע והמצטיינים לי"ב 4. תודה ליועצת השכבה רבית אברהם. ותודה לנירה מויאל על חינוך י"ב 5 וליכוד השכבה ביד רמה.
אני מבקש שתחלמו גבוה, דמיינו את עצמכם מצליחים, נוסקים גבוה למעלה לשמיים, שאו כנפיים והצליחו בחייכם. ובקשה האחרונה שלי, ואנא בצעו אותה במלואה, שמרו על עצמכם, אבל באמת, בכל יציאה לפאב או למסיבה, בכבישים, בצבא, שמרו על עצמכם חזק ושובו מכל מקום אליו, תהיו הביתה בשלום. אל תגידו יהיו בסדר, יהיה בסדר, תדאגו שיהיה בסדר. אנחנו סומכים עליכם, אנחנו נהיה כאן, מצפים לראותכם, לבושים במדים, בחליפות העסקים, צמאים לשמוע את המשך סיפור חייכם, והלוואי, הלוואי, הלוואי, ויהיה זה עבור כל אחד ואחת מכם, היפה שבסיפורים. אני נושא מכאן תפילה ומבקש מכל מי שנמצא פה בעולם להצטרף אליו, ביחד תעלה תחינתנו מעלה. אנא אלי, שמור על ילדינו, בוגרינו, חיילינו, אבל להחזרת חטופינו, להבראת פצועינו וקדש נשמת חללינו. בוגרים יקרים, שאו ברכת הצלחה, שמרו על עצמכם באהבה ובהוקרה, ברק. ובואו ונראה אותם בפעם האחרונה, בבקשה.